אז גם אתם מרגישים שבכל יום הכבישים הולכים ונהיים פקוקים יותר? כן, ברור. אז אתם לא מדמיינים. תעברו לאופנוע, חברים, פתרון מקסים. או, רגע, יש לנו פתרון אחר. דוח של מרכז המחקר והמידע של הכנסת כבר קבע. מספר השעות שבהן אנו עומדים בפקקים יכפיל את עצמו בחמש השנים הקרובות, שזה מטריד מאוד. אז מה עושים? מס גודש, מסתבר. שלום לדוקטור גלית בלנקשטיין כהן מהמחלקה לגיאוגרפיה באוניברסיטה העברית. שלום. אז תודה שאת איתנו, ותספרי לנו קודם כל לצופים, למי שלא יודע, מהו מס גודש, ומשם נמשיך. חשוב להבחין אותו ממיסים אחרים, כי כשאנחנו נוסעים בכביש 6 ומשלמים אגרה, זה לא מס גודש. לא, לא. זאת אגרת מימון שנועדה לממן את הכביש. אבל הרעיון... נתיב המהיר לתל אביב? נתיב המהיר לתל אביב, זאת אגרת גודש. הרעיון של אגרת גודש הוא להשפיע על הבחירות שלנו, להשפיע עלינו, לתמרץ אותנו לא לנסוע בשעת הגודש ברכב הפרטי. Okay. זאת אומרת, זה לא נועד כדי להגדיל את ההכנסות של המדינה, זה לא נועד כדי לממן תשתית, זה נועד כדי להשפיע על החלטות של אנשים. כן, אבל ברור שבסוף הכסף הולך בדיוק. לא, למי הכסף הולך אם זה לא... תיאורטית, אני לא אומרת שפרקטית, תיאורטית זה לא משנה. גם אם תזרקו... משנה מאוד. גם אם תזרקו את הכסף לפח, האפקט של אגרת גודש הוא לגרום לנו להחליט איך לנסוע בהתאם למחיר האמיתי שאנחנו, העלות האמיתית שאנחנו גורמים לחברה. אבל אני מכיר את זה בלונדון, שזה במרכז של לונדון. אני לא יכול להבחין את זה. וזה בכל שעות היום או רק בשעות הגודש? לא, אז בלונדון... גם וגם וגם... לא, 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 זה מ-7 עד 7, זה מוגדר כשעות הגודש. אבל זה גם בחלק הכי מרכזי, הסיטי של לונדון. איפה אנחנו יכולים לעשות את זה בתל אביב? כל תל אביב היא גודש. אז יכול להיות שעל זה מדובר. עקרונית, אגרות גודש התיאורטיות, בואו, אני באה מהאוניברסיטה, אז בואו נדבר קודם על מה העיקרון. העיקרון אומר שבכל כביש שאנחנו נוסעים, כאשר יש גודש, אנחנו משלמים את המחיר של הנסיעה, אנחנו משלמים את המחיר של את הזמן, אבל אנחנו גורמים גם לאנשים אחרים לשלם את הזמן. זה מה שנקרא השפעות חיצוניות. שיוצרות הפסדים מטורפים. כן, אנחנו משיתים עלויות שאנחנו לא משלמים אותן. מס הגודש נועד לגרום לנו לשלם את כל העלות של הנסיעה שלנו. את ההפרש הזה בין מה שאנחנו משלמים, ובין מה שאנחנו באמת צריכים לשלם. אגב, זה עובד בעולם, נכון? דיברנו על לונדון, זה עובד בעוד מקומות. יש מעט מאוד מקומות בעולם שיש. יש בסינגפור, בסטוקהולם, בולוניה, ניסו במילאנו, ברומא. אף מקום לא אוהב את זה. פוליטיקאים סולד... למה? ברור, הם לא רוצים להיות חתומים על הדבר. בכל מקום בעולם שהיא מדברת עליו, יש רכבות ויש סאבוויים ויש תחבורה ציבורית. אבל זה מה בקודם הביצה יותר נגולת. יכול להיות שמס הגודל יעודד את התחבורה הציבורית, אנשים להשתמש בתחבורה ציבורית. אז אני רוצה להגיד, שאלתם לאן הולך הכסף, כי זה נורא מעניין, לאן ההכנסות הולכות. למשל בלונדון, ההכנסות הולכות להשקעה בתחבורה ציבורית. מאמן? זאת אומרת, בבת אחת אנחנו עושים בדרך כלל חבילה, שבה אנחנו אומרים, מצד אחד אנחנו נקנוס או נגרום לגרום לנהגים לשלם יותר על הכניסה, והכסף שהולך אנחנו מבטיחים לשפר את התחבורה הציבורית. עכשיו, התחבורה הציבורית מרוויחה גם אם לא תיתן לה את הכסף הזה, משום שאתה מפנה את הכביש לאוטובוס. אז אני בכוונה אלך איתך, בכוונה לתיאוריה, כמו שאת אומרת באוניברסיטה. אז לאיפה זה הולך? בתל אביב, אנחנו יכולים לתחום את כל תל אביב? אז בעיקרון אפשר לצייר איזושהי טבעת. אוקיי. קודם כל, אני רואה שבשבועות האחרונים פתאום מדברים יותר ויותר על אגרות גודש. אני יודעתי, יש עוד הרבה זמן, אם בכלל, עד שזה יקרה. מה שכן מקדמים בישראל, שזה התמונת ראי של אגרות גודש, שהיא? זה תמריצים חיוביים. מה זה תמריצים חיוביים? ספרי לנו. כי אגרות גודש זה מס, אנחנו מאנישים את מי שנוסע לא כמו שהיינו רוצים שייסע. שנכנס ברכב פרטי ל... בשעות ה-C. בשעות ה-C, בדיוק. ואגרות גודש נועדו כדי לגרום לכם אולי להגיע לפני שעות ה-C, או אחרי שעות ה-C, או לנסוע עם אנשים אחרים. יש כל מיני אפשרויות, זה לא רק תמריצים חיוביים. תמריצים חיוביים אומרים, בואו ניתן כסף לאנשים שנוסעים כמו שאנחנו רוצים. הפולינג? התחיל הנעים לירוק, הפרויקט של נעים לירוק שהתקיים לפני כמה שנים, למד, הכניסו לתוך מכוניות של אנשים טכנולוגיה שידעה לאן הם נוסעים ומתי, והם למדו את ההתנהגות נסיעה, ואז אמרו להם, אוקיי, קחו, יש לכם תקציב נסיעה לחצי שעה הקרובה, חצי שנה הקרובה של 5,000 שקל. אוקיי. אם תיסעו כמו שנסעתם עד עכשיו, זה יעלה לכם 5,000 שקל. אם תיסעו לא בשעות הגודש, כי על כל קילומטר שאתם נוסעים, אתם משלמים משהו. אבל צריך להגיע לעבודה. רגע, רגע. אם תיסעו לא בשעות הגודש, מה שישאר לכם. מה שישאר לכם שלכם. זה נקרא תמריצים. אוקיי. עכשיו, מה קרה?
אנשים אמרו, אוקיי, אולי אני אסע קצת יותר מוקדם לעבודה. חלק מהאנשים אמרו, אולי אני אצא יותר מאוחר. עכשיו אני עוד פעם שואל, אנחנו מגיעים לשלב הכסף, מי המממן לתמריץ החיובי הזה? זה תקציב המדינה. כמו שאנחנו מממנים השקעה. אנחנו מגיעים לבעיה. ואני מממנים, אדוני. לא. אז עם המיסים שלנו. אבל כשאתה... אני רוצה לממן את זה, אבל לא בטוח שנגיע לזה. אגב, זה הולך להיות עכשיו אושר, השלב הגדול של נעים לירוק, שבו הולכים לעשות את זה בקנה מידה גדול, כי זה היה קנה מידה קטן, ויש לזה תקציב, זה יצא המכרז, חברות מתחרות על זה. הרעיון הוא, שוב, בגלל שזה כל כך לא קביל פוליטית, בגלל שאנשים, לא רק ישראלים, אלא בכל העולם, מתנגדים בתוקף לאגרות גודש, אגרות גודש... אז אנחנו בעד התמריצים? בואו נשאר עם התמריצים. אני חושב שכל הישראלים בעד התמריצים. תנו להם משהו, הם תמיד יקבלו את זה ביותר. אבל אז מה שקורה, מה שראו בניסוי הקטן, שגם כשנותנים תמריץ לא ענק, פתאום אנשים מגלים שכן, הם יכולים, חלק מהאנשים, לא כולם, הם יכולים לצאת שעה לפני. יפה. או לנסוע עם השכן פעם בשבוע. ברור, למה לא להכניס לכיס עוד איזה 1,000 שקלים בחודש ככה, סתם כי חסכת אותם? מדהים. אז נכון שבניגוד לאגרות גודש, בניגוד לאגרות גודש זה התנדבותי, אז זה פחות אפקטיבי. זה סופר מעניין אותי, אני חייבת לצאת לברייק. אנחנו נמשיך בזמן הפרסומות לדבר על זה, ואם אתם רוצים לשמוע, אתם חבל שאתם לא איתנו באולפן. אז כמו שאמרתי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. כשנחזור, אם עד כה לא השתכנעתם לנטוש את הרכבים שלכם, פרויקט חדש של עיריית תל אביב יגרום לכם לעבור לאופניים. כן, כן, כל הפרטים בהמשך, כבר חוזרים. משודרת בחסות